מלמד אותנו שצריכים לעשות חסד לערבים, לא משנה איזה ערבי זה, חוץ ממחבל. אז כל ערבים צריכים לסייע לו, לעזור לו בכל דבר שאפשר, בכסף, בעידוד, בכל דבר שאפשר, ואפילו לבקוע לו את הנהר, את הנחל. כל שכן שאנחנו רואים את הטבח הנורא שנעשה כאן שעתיים מפה, מתחת לאפינו, שכל העולם מתמלא מים. יום חמישי 170 ילדים, שלשום 107 ילדים, טובחים כל יום מתחת לאפינו. לאן הגענו? לאיזה עולם אטום הגענו? אומות העולם מלאים את פה מים, ואנחנו עם ישראל, עם הצדק, עם המצפון, עם היושר. עם ישראל הוא המצפון של כל העולם כולו. כל העולם כולו נושא את עיניו לעם ישראל, ועכשיו בכנס הזה אנחנו צריכים לצאת חוצץ נגד כל העולם כולו ולדרוש התערבות מיידית בסוריה, להפסיק את הטבח הנורא, להפסיק את השלטות הנוראות של כת השביחה וכל הצבא, ולעמוד לימין האומללים האלה, המסכנים האלה. דבר ראשון, להציל את הילדים האומללים, את הילדות, התינוקות, תינוקות, נשים. זה המשימה הראשונה שעם ישראל צריך לשים לנגד עיניו. חביב אדם שנברא בצלם, חביב אדם, כל אדם הוא צלם אלוקי, אין הבדל בין יהודים וגויים, כולם זה צלם אלוקים, כולם זה ניצוצות אלוקים. השם ברא את כולם, את כל בני אנוש, 7 מיליארד אנשים, כולם זה אותו דבר. הישמעאלים בני דודים שלנו, כולנו באים מאותו אבא, מאותו אלוקים, כולנו באים מאותו שורש, מאותו גזע. תזרקו את כלי המלחמה, תזרקו את כלי הנשק, כי כל הניצחונות שניצחנו בכל המלחמות על ידי הנשק זה לא נקרא ניצחון. שום ניצחון שנעשים בכוח הנשק הוא לא סופי, יום אחד יכול הכל להתהפך. ורק צנורר את הנקודה הזאת, בין היה שלום בכל העולם, יהיה בגן זאב עם כבש ונמר עם גדי יחדיו, ואריה כמכה יאכל תבן ופרה ודוב תראינה, ושישה יונק על חורפתן.